את רוצה לספר גם את הסיפור של בעלך? כן. מרדכי, שהוא כבר לא חי, אז את מוזמנת לספר. מרדכי נולד ב-1906 בעיירה קונסטנטין, על יד הבוג. בפולין. בפולין. והילדים למדו, מרדכי מאוד התעניין במסחר, ואבא שלו לא היה סוחר מלידה. היה לו קשה במה שהוא עסק. ומרדכי עוד בהיותו בגיל צעיר מאוד, היה מאוד מתערב בעסק, בדברים. עד אפילו שהרגיז את אבא, זה הרגיז את אבא. את המצוות קלה כחמורה. אבל פה זה היה משהו מיוחד. מרדכי עד גיל 18, הוא לא הסתפר כפי... הוא הסתפר בגיל 18, אז אמא הייתה אומללה. בקיצור, מצאו אצלו את השמיכות. ואז הובילו אותו לראות בו, להרוג אותו. את מרדכי? כן. כן. כמה שלא היו אקציות כלליות, היו כאלה הריגות בת כלום. והוא הביא את מאשה למרבו. מאשה הייתה כמה ימים, התחילה להגיד, בוסת זמית יוסלון, מה יהיה עם יוסלו? זה היה חבר כבר כמו בעל, עם הגטו שם היו. בקיצור, הוא הלך והביא גם את יוסלו. הלך זה נשמע הלך. זה נשמע קל. שוב הסתכנות גדולה באיזה בלילה ואיך והביא. נכנס הבן שלהם והתחיל לצעוק, מה, אם אתם לא תשלמו יותר, אני אמסור אתכם. ונעשתה שם מריבה קולנית, ומרדכי תפס את הבן, זה ככה וככה, וכאילו, אז הוא נרתע. והאימא של הבחור, אשתו של ואצק, אמרה לזיגמונד, לבן שלה קראו זיגמונד, זיגמונד תרחם, תרחם עליי, כאילו תעזוב אותם.